לא שמעתי על דבר כזה, שבארבעה טיפולים קצרים כל כך כבר פותרים לי את הבעיה. נכון, אתה צודק, אתה צודק. באמת יש המון מידע, ובן אדם שמתמודד עם בעיה לא יודע לאן לפנות, ואיך להחליט, ואיך לבחור, וזאת שאלה מאוד לגיטימית. יש לנו מעל 30 שנה של ניסיון ועבודה טיפולית עם אוכלוסייה מאוד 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 מגוונת. טופלו כבר מעל 150 אלף אנשים מרחבי העולם, ואחוזי ההצלחה הם זהים, לא משנה הגיל, הרקע, התרבות שבן אדם מגיע ממנו. יש לנו מחקר מאוד גדול, אוקיי? הרבה מאוד גופים, למעשה אף אחד לא יכול להציג מחקר שהתפרסם בניו יורק, ושניהל אותו פרופסור ויליאם פישר, שהוא פסיכולוג, איש מחקר ברמה הגבוהה ביותר בעולם. אני מאוד מאוד אוהבת מה שאני עושה. אני מעל 30 שנה עושה את מה שאני עושה. אני באה מהתחום של הרפואה התפקודית, ששם מסתכלים איך לאנשים יש בעיות כרוניות שהתפתחו מכל מיני תהליכים בחיים שלהם, ומה הדרכים הטבעיות לחפש פתרונות. ובמהלך השנים, כל השנים אני לומדת ומשתלמת ומחפשת את הפתרונות הקצרים והיעילים ביותר להביא אך ורק תוצאה.